Celina é fã de gala. Amiga, berfoca pela sua noite, befeita. Ok. Leonona. Leona. Eiffo at gara. Ligara berfoca. Ok. Eiffo at agar. אני גר ברחוב דרך אלנבי, מספר 123 בחיפה. יופי, אוקיי. מריה, איפה נולדת? אני נולדתי באולפן בחיפה. אני נולדתי ברוסיה. טוב, אוקיי. חנה, איפה נולדת? אני נולדתי בפינלנד. בפינלנד. בבקשה, לקטרינה. איפה נולדתי? נולדתי בקניה. בקניה. טוב, ליבגני. איפה נולדתי? אני נולדתי בקניה. אוקיי, לזיווה. איפה את נולדת? נולדתי בישראל. אנה, איפה נולדת? אני נולדת בקריסטן. טוב. לנטליה? איפה נולדת? נולדתי באוקראינה בחיפה. טוב, אוקיי. אנחנו ממשיכים עם הפרקטיקה. ואני אומרת לריסה, את עובדת בישראל? לא, אני לא עובדת בישראל. אוקיי. את עובדת בישראל? לא, אני לא עובדת בישראל. אוקיי. מרינה, את עובדת בישראל? לא, אני לא עובדת בישראל. אני לומדת באולפן. מה מרינה באולפן? מה מרינה באולפן? לומדת. מרינה, כולם. מרינה? לומדת באולפן. אוקיי. מה מרינה לומדת באולפן? מה מרינה לומדת באולפן? מרינה לומדת באולפן עברית. אוקיי. את לומדת אנגלית באולפן? לא. אוקיי. אני עובדת. את לומדת עברית באולפן. אוקיי. נטליה, את לומדת רוסית באולפן? לא, אני לא לומדת רוסית באולפן. אני לומדת עברית. לריסה, את לומדת גרמנית?